איזה תותח אתה, התקבלת לשייטת, וואו, נכון? אתם מכירים את זה? ואולי אתם מכירים גם כאלה שהתקבלו, אני מכיר כמו שאתם תארים לעצמכם הרבה שהתקבלו, ולמטכ"ל ולשדג ול-69 ולכל הסיירות שאתם רק רוצים, ולקורס טייס וחובלים, וואו, תחשבו על מישהו שהתקבל, איזה תותח הוא, נכון? עכשיו בואו אני רוצה לגלות לכם משהו. מחרתיים הולך להיות טקס סיום מסלול בשייטת 13. אני לא אגיד לכם מספרים, אני רק אדבר באחוזים. לפני שנה וחצי התחילו כמות מאוד יפה את המסלול בשייטת. כולם הסתכלו אחד על השני, בוא, איזה תותח או איזה זה. כל אחד בבית שבו הוא גר בסביבה מוערך, וואלה איזה תותח עלו. חיה, חבל על הזמן, שייט, נכון? ואז מתחיל המסלול. ואתם יודעים כמה הולכים לעמוד מחרתיים לקבל את כנפי הטלף? כמה הולכים לקבל? שליש מאלה שהתחילו. שליש. בואו ניקח סתם מספרים, אוקיי? נגיד 60. מספר עגול. תחשבו ש-20 מסיימים. זה לא המספרים, כן? אבל אני אתן סתם. תחשבו ש-20 מסיימים מתוך 60. 40, איפה הם? מקומות אחרים בצבא. חלק מהם יגיעו לדובדבן, סיירת גולני, מגלן, כל מיני זה, חלק בכלל יעזבו את המסלול הקרבי בגלל או פציעה או כל מיני סיבות. למה אני עושה לכם את הסרטון הזה? שאני קורא לו, וואו, התקבלת לשייטת. למה אני עושה לכם? משום שאחת הסיבות שחבר'ה מודחים במהלך המסלול בשייטת, זה משום שהם שכחו שהם רק התקבלו לשייטת. ופעם התקבלת לשייטת, ולכל יחידה מובחרת, תזכרו שעכשיו מתחיל הסיפור האמיתי. עכשיו אתה צריך להתחיל להשקיע כמו מטורף. עכשיו, מי שמקבל עובר גיבוש, עכשיו אומר, זהו, אני עכשיו מוריד עומס. אני עכשיו נח. אני עכשיו מוריד רגל מהגז. תזכרו, החבר'ה שמסיימים עכשיו מסלול בשייטת, אחד הדברים שמדברים איתם על זה, שום הורדת רגל מהגז, ההפך, לוחצים יותר על הגז. תזכרו שהמבחן של כל אחד מאיתנו זה לא להגיע לאיזה יחידה, אלא לסיים במסלול. והמבחן שלנו שסיימנו מסלול, זה עכשיו לתפקד כמו שצריך בתור לוחמים. ולכן תזכרו מי מכם שעובר, אני מכיר הרבה מאוד בני נוער, וחלק מהחניכים שלי מספרים על אחרים, על חברים שלהם שעברו את הגיבוש וזהו. וגם בין החניכים שלי לאורך השנים, אני רואה כאלה שעברו את הגיבוש, זהו. אני תופס אותם, מאיר להם, מנער אותם, לפעמים זה עוזר, לפעמים זה לא עוזר. ואחרי זה רואים את התוצאות. כי מי שנכנס לצבא, כשהוא לא מוכן פיזית, לא מוכן מנטלית, והשיא שלו היה בגיבוש, ומעבר לזה הוא לא בנה את עצמו נכון, מגיע, יכול להגיע לצבא בתחושה של, עכשיו, בקטנה, רק נותר לי איזה מסלול, וזו טעות איומה, כי מי שעובר את הגיבוש ליחידות האלה, ואחרי זה מחפש תירוצים איך להפסיק להשקיע, פספס בגדול את ערך המצוינות. מצוינות זה לא הצטיינות חד פעמית, עברת גיבוש. לא, לא. תקשיבו טוב, מצוינות זה כל יום מחדש. חבר שלי, שהיה סגן אלוף בשייטת, אמר לי, כל יום מחדש לוחם בשייטת צריך להרוויח את הטלף. הטלף זה הכנפיים, כן? כל יום מחדש. מי שמגיע למסלול וזורק, או לא משקיע את כל כולו, לא יסיים מסלול. מי שיסיים מסלול ועכשיו יתחיל לזרוק, יודח, יודח. וחבר'ה, זו תחושה לא נעימה, אני מכיר כמה כאלה. לכן בשורה התחתונה, חבר'ה, תזכרו שאנחנו נעים ממטרה למטרה. יש לכם מטרה לעבור גדנה צהילה או גיבוש העתת, או לא משנה איזה גיבוש של איזה יחידה, מעולה. עברתם את הגיבוש יום יומיים, תשמחו, תנוחו, וחוזרים לשגרת אימונים, להיות מחויבים למטרה שלכם, אם אתם רציניים. תשימו לב לנקודה הזאת, המון נופלים בה, המון נופלים בה. זה טבעי שאחרי גיבוש יש ירידת מתח, ואתה עכשיו מרגיש, וואו, עשיתי את זה. עשית משהו קטן, הכל עוד לפניכם, ואם אתם מפסיקים להתאמן, אתם מורידים רגל על הגז,
אז יש מצב שזה ישפיע עליכם דרמטי, ואני אומר באופן אישי, מי שעבר גיבוש ומפסיק להשקיע, מפסיק להתאמן, לא ראוי לקבל את הכרטיס במרכאות לאותה יחידה שהוא הגיע. כי מה שמחפשים זה התמדה לאורך זמן. תשימו לב, תשימו לב לזה לעצמכם, תסתכלו ימין השמאל לחברים שלכם, ואם יש לכם חברים שאחרי הגיבוש נעלמים, תפסו אותם באוזן, תגידו, אחי, אני לא מוותר עליך, דיר בלק, דיר בלק. אנחנו, המטרה שלנו היא להצליח במסלול, להצליח בשירות הצבאי. תשימו לב לנקודה הזאת, ואם התקבלתם, כל הכבוד, עכשיו ממשיכים הלאה. שיהיה לכם בהצלחה, תשימו לב לערך הזה של המצוינות, הרבה נופלים בו, אני לא רוצה שאתם תיפלו בו. ביי ביי.